לגבולין 16, הבייבי של כולנו, כמעט כל חובב וויסקי מגדיר אותו כבייבי, אחת מהמזקקות המפורסמות ביותר של האי איילה, אולי אפילו יותר מפורסמת מהאי. לגבולין יושבת בדרום-מערב האי על מפרץ קטן, לגה מפרץ, וולין, מטחנת קמח. ככה החליטו לקרוא לה. יש מעיין קטן, שהמים שלו כל כך כהים, כשהוא צריך להיות באי הזה, שתיתי תה והייתי בטוח שזה קפה, המים פשוט זורמים על כבול, על פחם כבול, דיברנו קודם על העשן, על האדמתיות הזאת וכל הסיפור הזה ביחד. בלגבולינג יש איזון מדהים, בדרך כלל הוויסקי שאנחנו קולטים בארץ מגיע בגיל 16, עד לא מזמן זה היה המינימום שהמזקקה הזאת... הסכימה להוציא, והערבוב, השילוב בין החביות האירופאיות שנותנות טעם יותר מתקתק לחביות אמריקאיות, למילואים ראשונים ושניים, מייצר משהו שמאזן לי בסופו של דבר את העשן והים הזה, כי המזקקה יושבת, כמו שאמרנו, על המפרץ. ללא ספק, אחד מהרולס רויסים של עולם הוויסקי. לחיים.